שלום לכולם, אני רוצה לשתף אתכם דווקא לפני חג הפסח, חג שבו כולם עושים הרבה קניות, כמה מילים על מועדון הצרכנות צדק חברתי שהוקם על ידי תנועת כמוך שזכיתי להיות המייסד והיושב ראש שלה. תנועת כמוך, תנועה חברתית ללא כסף, לא פוליטית, למען אוכלוסיות מצוקה. יש בה היום יותר מ-12,000 מתנדבים. החלטתי לצ'פר ולדאוג לכל המתנדבים והקמתי את מועדון הצרכנות צדק חברתי גם למתנדבים. זה לא רק למתנדבים, זה גם למעוטי יכולת שאין להם פייסבוק והמתנדב מביא אותם לנותן השירותים ומקבל עבורו את ההנחה. כל עסק שאני מצליח לראות ולפגוש אותו על הדרך, כי אין לי סוכנים של המועדון, כל עסק מפרסם כאוות נפשו ואת מרכולתו, ובתנאי אחד שהוא כותב את שיעור ההנחה שהוא נותן לחברי המועדון. חברי המועדון, בניגוד לכל המועדונים בארץ ובעולם, אינם משלמים דמי חבר, אינם נושאים בכיסם תעודת חבר, הם רק צריכים להראות שהם בתוך הקבוצה בפייסבוק של המועדון. למשל, תראו מה השגתי, משהו מאוד מאוד קיצוני ברמה פילנטרופית. רשת רקלין חשמל החליטה להרים את הכפפה ולסייע למתנדבים ולמעוטי היכולת בכך שכל מי שבמועדון מקבל מחיר עלות על כל המוצרים שברשת, בכל סניפי הרשת, ב-36 תשלומים ללא ריבית. הדבר הזה הוא בהחלט ברמה פילנטרופית, ושפו לבעלים, שהוא נחשב נדבן גדול במתן בסתר. כמו כן, ישנם אחרים שגם הם נותנים, בין אם זה 5%, בין אם זה 10%, כל אחד לפי רצונו. אם אינו מפרסם את שיעור ההנחה, אינו מקבל אישור לפרסום. במידה והוא לא עומד בדבריו, ואנחנו מקבלים ריקושטים או משוב שלילי מהשטח, המשובים הללו רשומים בתגובות של מה שהוא הבטיח, והוא לא מוסר, הוא בעצם מקבל כרטיס אדום. אז לכן צריך מאוד להיזהר, הבטחת, עשית. אתה לא מעוניין להמשיך יותר בהבטחה, תבקש ואסיר אותך. שימו לב, לאחרונה 012 בדיל מיוחד לשני קווים ומעלה אפרסם. ועוד היום קיבלתי דיל מיוחד מבזק בינלאומי לתשתית, ספק תשתית, ספק אינטרנט וגם קו טלפון במחיר ללא תחרות. כן, זה עסקים שהבינו שתרומה לקהילה זה חלק בלתי נפרד מהרווחים שלהם, עשייתם ונוכחותם בשוק התחרותי. תודה לכל העסקים שהבינו כמה זה חשוב, ותודה למתנדבים שמגיע להם כל דבר שאני יכול לעשות עבורם. חג פסח שמח, חג שיש בו הרבה קניות ומתנות. השתמשו, ייכנסו לתוך המועדון, עשו חיפוש אחר מוצרים שאתם מחפשים, לקחתם.